היום הגמרא מדברת על הפסוק שכתוב בקהלת ששלמה המלך אומר כי הולך אדם אל בית הילומוי. כל בן אדם בסוף מגיע לבית הקברות, לבית העלמין, קוברים אותו ואז הוא מגיע לבית דין של מעלה. אז אומרת הגמרא, דורשת הגמרא, שהשיעור יהיה לינוי נשמע סובים מוירי רב שלמה בן רב יוינה הרי ניקה פורס משקובוי. אומרת הגמרא, כי אוי לך, אוי לך, אדם אל בית הילומוי, אומר רבי יצחק. אומר רבי יצחק, מה זה בית הילומוי? ולמד שכל צדיק וצדיק נויזין לו עם אודוין לפי חווי דוין, נותנים לו מדור מיוחד, מחלקה מיוחדת, כל אחד לפי המצב שלו, לפי הרוחניות שלו. משה למלך שנכנסו ועבודו לעיר, מלך נכנס עם השרים שלו, עם העבדים שלו, מגיעים לעיר גדולה, אז כולם מגיעים ביחד, העבדים, הפשוטים, החשובים, השרים, כולם מגיעים ביחד, נכנסים דרך אותו פתח של העיר. אומרת הגמרא, שהם נכנסים כולם, בשער אחד נכנסים. אבל כשהם לא נים, כשהם הולכים לישון, כל אחד ואחד נויסים לא עם עוד דור נפי כבוד, יש כאלה ששולחים אותם למלון קינג דיוויד, או מלון מצודה דוד בירושלים, המלונות היוקרתיים, יש כאלה שלוקחים מהם בתי הערכה פשוטים, העבדים הפשוטים יושנים על מזרונים כמו שאומרים. אותו דבר שמגיעים לאוי למאבא, כל אחד, לרב אליושי, לרב שלמה זלמן, איך אומרים, לחופץ חיים, לרמב״ם, כולם, יש להם מקומות מכובדים, מדורים מכובדים, אבל אלה הפשוטים, אז הם גם נמצאים במקומות פשוטים. אז נו, אז כל אחד, בוא נדאג שאנחנו נהיה גם במדורים חשובים ומכובדים, והכל על בסיס מה שאנחנו נאגור כאן בואי לא מה זה, כל המצווס של תירו וגמילות חסודים. אז בעזרת השם, עכשיו אלול, חוידה שורחמי והסליחס, אפשר להתקרב לקודש ברוך הוא, אפשר לאגור עוד מצווס.